האל האחד ותכלית החיים. תארו לעצמכם שורה של אבנים כבדות, הנשענות זו על זו. אם כל אבן נשענת על האבן שמאחוריה, והאבן שמאחוריה נשענת גם היא על אבן אחרת, כל האבנים יפלו. כדי שכולן יישארו עומדות, חייב להיות משהו בקצה שאינו נשען על שום דבר. משהו חזק מספיק כדי להחזיק את הכל, משהו העומד בפני עצמו, ושאינו תלוי בשום דבר אחר. כל דבר ביקום דומה לאותן אבנים. בדיוק כפי שכל אבן נשענת על אבנים אחרות כדי להישאר עומדת, כל דבר ביקום זקוק לדברים רבים אחרים רק כדי להמשיך להתקיים. אתם תלויים באוויר, במים ובמזון. המזון תלוי באדמה, בגשם ובשמש. השמש תלויה בחוקים פיזיקליים. בכל מקום בו תביטו, דבר אחד תלוי במספר דברים אחרים. המדע מתאר את הקשרים האלו היטב. הוא אומר לנו איך דבר אחד תלוי באחר, אך הוא אינו מסביר מדוע כל שורת האבנים עומדת מלכתחילה. הוא אינו עונה על השאלה מה חזק מספיק כדי להחזיק את הכל. כדי להבין זאת, עלינו להביט מעבר לשרשרת הדברים התלויים. חייבת להיות ישות שמחזיקה הכל, אך אינה נשענת ואינה תלויה בשום דבר אחר. אותה ישות המחזיקה את כל הדברים, אך אינה מוחזקת על ידי שום דבר אחר, היא מה שאנו מכנים האל הכל יכול. תכלית החיים אם כן, האל הכל יכול ברא אותנו, ואת כל מה שסביבנו. אם נביט סביב, נראה שלכל דבר יש תכלית